היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. כל אחת שמסיימת בית ספר ולימודים, יש לה חוסר ביטחון, היא חוששת. לי בכל אופן זה קרה כשאני סיימתי את הלימודים. פתאום ההרגשה הזאת להיות לבד, בלי המורה, בלי הבית ספר, בלי התמיכה. למרות שכולם נותנים איזשהו סוג של תמיכה אחרי הלימודים, אבל עדיין זאת הרגשה שאת יוצאת ואת צריכה להתמודד לבד. עכשיו, יש לנו את הניסיון, יש לנו את הידע, ניסיון המעשי בעבודה, עם מודליסטיות בבית ספר שלמדנו קצת בבית, ויש לנו את הידע, אבל עדיין יש חוסר ביטחון גדול. למה? כי אנחנו לא מתאמנות מספיק. יש חשיבות מאוד, אבל מאוד גדולה להתאמן. אני יודעת שחפרו לך, אני יודעת ששמעת כל כך הרבה פעמים, את צריכה מיומנות, את צריכה פרקטיקה, את צריכה ניסיון, את צריכה להתאמן הרבה, אבל אני לא בטוחה שבאמת את מבינה עד כמה את זקוקה לזה. ובשביל זה חשבתי להכין את הסרטון הזה, כי ההתמודדות שלנו היא לא רק מול הלקוחות, אלא גם מתכלס בעבודה. אם את מרגישה ככה את החוסר ביטחון הזה, אז הסרטון הזה הוא במיוחד בשבילך. מיליון פעם, כמה צריכה להתאמן, כמה חשוב המיומנות והפרקטיקה בתחום. אבל אני לא חושבת שהבנת לעומק עד כמה זה חשוב. גם אם אני אגיד לך את זה, עוד כל כך הרבה פעמים תכפילי את זה, הכמות שאת צריכה להתאמן בבית בתחום הזה. התחום הזה שונה מאיפור, שונה מלימודי שיער, קוסמטיקה, אפילו פדיקור. ציפורניים זה משהו אחר לגמרי. תלמידה שמסיימת לימודים, אין מצב שהיא עושה עבודה מושלמת אחרי שהיא מסיימת קורס בניית ציפורניים. אם נתקלתם באחת כזאת, זה באמת משהו יוצא דופן. בדרך כלל זה לוקח בין חצי שנה לשנה. שלא יספרו לכם אחרת, אין מצב לפני. יש כל כך הרבה דברים בתחנות דרך בעבודה שצריך להגיע לא רק לעבודה טובה, גם למיומנות, גם לפרקטיקה. מספיק שיושבת מולך לקוחה שהיא נוקשה בידיים, ואתן, כשאתן בונות ציפורניים, אתן מכירות את זה שאתן אומרות ללקוחה, שחרי, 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 זה לבד מעכב אותי בסיום כל העבודה בעוד 20 דקות, בכל התחנות דרך. למה? כי כל שנייה אני נאבקת ביד שלה כדי לשחרר. זה משהו שבא עם אימונים, שאת נתקלת בעוד לקוחה כזאת ובעוד לקוחה כזאת, את מתחילה להבין איך להתמודד מולה. וזה רק אחוז מאוד קטן מכל מה שאני מנסה באמת להכניס לך, כדי שתביני את החשיבות של להתאמן ולהתאמן ולהתאמן תוך כדי קורס בניית ציפורניים, אחרי קורס בניית ציפורניים. בואו ניקח למשל את היד של הלקוחה, ואנחנו צריכות עכשיו להתחיל לשייף עם פצירות. זה מאוד מאוד לא פשוט לקבל מיומנות בפצירות. כשיושבות אצלי תלמידות והן משייפות אחד, שתיים, לאט לאט בחשש. הן צריכות גם להבין שפצירה חדשה היא כמו סכין, אז היא צריכה לשייף יותר לאט. אולי עדיף להשתמש בפצירה ישנה יותר. המהירות שאני משייפת או מקצועית אחרת משייפת, הופכת את היד, רואה שהכל ישר, זה פרקטיקה, זה מיומנות. דבר כזה לא מקבלים במודליסטיות בקורס. לא מקבלים כשאת עושה 1, 2, 3, 10, 20 מודליסטיות בבית. כל יום צריך לחפש ידיים. כל יום צריך להתאמן. הדבקות, להדביק בצורה משוחררת, ממש משוחררת, ולא לפחד, ולא להדביק עקום, ולא להדביק עם בועות, להדביק בצורה טובה ונכונה, זה פרקטיקה. אז את יכולה ללמוד את זה בקורס בניית ציפורניים, אבל לתרגל את זה, את צריכה המון ידיים. שיוף לאפס. שיוף לאפס, אם את תשאפי ככה, בוא נגיד שאת לא משאפת עם מכונה, ואת משאפת ידני כמוני, כי אני עובדת מאוד מהר. רק כשאני עייפה מאוד בערב עם מישהי באה אליי לבנייה, אז אני עובדת ומשאפת עם מכונה. ככה אני משאפת עם הפצירה. אם את תשאפי בצורה הזאת שיוף לאפס, עוד שעה לא תגמרי לה. יש את הטיפ שאני תמיד נותנת לבנות, איך לשאף לאפס במהירות. הזוויות. איך הזוויות צריכות להיות, איך את מורידה, איך את מותחת פה את האור, מאיפה את נכנסת, מאיזה זווית, כנל מכונת שיוף. אם את לוקחת ראש קרחת ומתחילה לשייף,
רגע שתוכלו ככה לראות, מתחילה לשייף. אם את לא מספיק מיומנת, אני שומעת את זה הרבה מאוד פעמים מבנות, את נתקעת בתוך האקריל או בתוך הג'ל, ואז אני מקבלת שאלות, רחלי, למה הראש שיוף נתקע לי? כשאת מנסה לקצר, וזה קופץ לך, וזה רועד לך, למה זה נתקע לי? כי את צריכה לדעת את הדרך הנכונה לעשות את זה, ובמידה ולמדת נכון, את צריכה עכשיו להתאמן בזה. אין סוף, אין ספור להתאמן, להתאמן, להתאמן. אני בכוונה יחפור לך כל הסרטון הזה, כדי שבאמת תביני לעומק את החשיבות להתאמן ולהתאמן ולהתאמן על מודליסטיות. עכשיו, אני לפעמים נתקלת בבנות שמגיעות אליי ללמוד, אם זה קורס מלא, אם זה קורס קצר, ואני נתקלת בשאלה, רחלי, אין לי על מי, אני גרה באזור דתי, רחלי, אני חד הורית, ואין לי את מי לשאול, ואין לי מי שישמור בייביסיטר על הילדים, מיליון תירוצים, אני מצדיקה את כולם, זה לא פשוט וזה לא קל, אבל זה לא משהו שהבית ספר או המורה יכולים לעזור. ולכן לא לעשות את זה פשוט יאריך לך את הזמן שתוכלי להיכנס ולהתפרנס בתחום. הדבר הזה ייאש אותך, איך אומרים את זה נכון? כן, אבל לא מצליחה להגיד את זה. תמיד אני נתקעת במילים. הוא מייאש מכיוון שאת תרגישי שאת פשוט מתייאשת מזה שאין לך מודליסטיות, ועד שבא לך אחת בשבוע, אז את לא יודעת לעבוד טוב, את לא מיומנת, ואת יושבת 3 שעות מול לקוחה. אני רוצה להגיד לכם, העליתי לערוץ סרטון של אימך שמו וזכרו של המניקור הרוסי, ונכנסו בי כמה בנות ככה בתגובות מתחת לסרטון, ומה פתאום, ונכנסו גם לקוחות, ואני מעדיפה לשלב, הסרטון הזה לא היה מיועד להם, אני דיברתי באופן כללי, וזה לא יעזור כלום לאף אחת, ואני בטוחה במה שאני אומרת. אם אני מעלה סרטון ואני אומרת משהו, אני בטוחה בו במיליון אחוז. אני חשבתי הרבה לפני שאמרתי את המשפט הבא. לקוחות ישראליות לא מוכנות לשבת יותר משעה, גג שעה וחצי, לעשות עבודה כוללת לק וקישוט אצל בונת ציפורניים. זה לא יעזור מה שיגידו לי. היא לא מוכנה, גם אם העבודה תהיה פרפקט, והגיעו אליי לקוחות כאלו במהלך השנים, שלא התאפקתי ושאלתי אותה למה היא עזבה בונת ציפורניים. היא אמרה לי, אני לא מסוגלת לשבת אצל 2-3 שעות, אני עייפה אחרי יום עבודה, אני לא יכולה. איך תגיעי לזה? אם את לא תשבי ותתאמני, את לא תוכלי להגיע לזה. וגם אם תעשי עבודה מושלמת, אחרי שעתיים לקוחה כזאת עלולה לא לחזור אלייך. לכן החשיבות של להתאמן היא כל כך כל כך גדולה, שחשוב לי מאוד שתביני אותה לעומק. המיומנות והפרקטיקה להתמודד עם כל תחנות העבודה, שנתתי סתם דוגמאות קטנות, הדבקות טיפסים, שיוף לאפס, הנחת חומר, שיופים עם ראש קרחת לדקק את האקריל, קיצור ציפורניים, עיצובים, המריחה של הלק שתהיה מושלמת, הקישוטים, אין לי כבר אוויר, אבל כל כך הרבה תחנות דרך יש לך בדרך, שאם את לא תשבי להתאמן יום יום, ותנסי להכניס אפילו מודליסטיות כמה ביום, ולא מעניין אותי שאין לך זמן, את תשבי בלילה, אני עשיתי את זה. אני העליתי לכאן סרטון בערוץ, שסיפרתי על תחילת הדרך ועל הקשיים שלי, לא סיפרתי על ההצלחה. סיפרתי על הקשיים כדי שאת שצופה בי כרגע תביני שאני לא שונה ממך. אני באתי גם כן, היה לי מאוד קשה ולא היה לי שקל. הייתי חיה למשכורת של בעלי וירדתי לאמנון למכולת ואמרתי לו, כל לקוחה שתקנה לחם וחלב, שאני אתן לה 50% מהעבודה, אני אתן לה קישוטים במתנה, ממש ישבו אצלי בנות ואני אוכל להתאמן עליהם. כי ברגע שאת מביאה את 10 לקוחות הראשונות, הם יביאו את השאר. את צריכה לעבוד קשה בשביל 10 הראשונות. אבל את לא יכולה לקחת את 10 ולהגיד, הנה, אני מתחילה וזה לא הולך לי. אלו רק מודליסטיות אחרי שאת מסיימת את הבית ספר. עכשיו את צריכה ליישם את זה. אני יודעת שאני חופרת, אבל אני פשוט מנסה להעביר אלייך את מה שאני עשיתי, את איך שאני התחלתי, את מה שאני חושבת כמורה שמלמדת, למה את זקוקה כתלמידה. הלוואי שלי הייתה מישהי לפני 15 שנה שהייתה אומרת לי את זה. למרות שאני ידעתי, הרגשתי לבד, אבל אם מישהי הייתה אומרת לי את זה, הייתה מדרבנת אותי ליותר ממה שאני עשיתי.
וככה התחלתי, וככה ישבתי. בנות ישבו אצלי כל ערב על המרפסת, והתאמנתי, ולא לקחתי כסף, ועשיתי הרבה מהכיס שלי, וויתרתי על פינוקים בשבת, אוכל, כדי שיהיה לי עוד חומרים לקנות ועוד חומרים להתאמן עליהם, כדי שתגיע לקוחה שאני אקח ממנה תשלום מלא, אני אקח תשלום בביטחון, כי אני יודעת שהעבודה שלי טובה, ועכשיו אני רוצה לקצור את כל הפירות של כל העבודה הקשה שעבדתי עם מודליסטיות. ולכן ישבתי מודליסטית אחרי מודליסטית, אחת שהיא נוקשה בידיים, אחת שיש לה ציפורן מקומרת, אחת שיש לה ציפורן פלטה ואני רוצה לעשות לה תיקון, את התיקון של המבנה שלה. התאמנתי בג'ל, התאמנתי באקריל, התאמנתי בשיופים, לקצר ציפורן, מריחות שלקים, ישבתי בלילות על קישוטים. את מבינה כאילו מה עשיתי? כמה ישבתי? ולא ישבתי כרווקה, ישבתי כאישה נשואה, עם שלושה ילדים, עם ילד בן 5 שצריך לרדת לקחת אותו מהמעון בצהריים, ותאומים שיושבים לי בבית בלי מטפלת. אתן מבינות כמה תירוצים היו יכולים להיות לי? שהבית, הכביסות, הכלים, הבישולים, הילדים, הבעל, הכל, ומה איתי? נראיתי כמו סמרטוט, חבל לכם על הזמן. אבל ידעתי שיום אחד אני רוצה לשבת פה. פה! ולדבר אליכן ולהצליח בתחום שלי. אני יכולה לתת לכם הרבה, הרבה מאוד, רק מהניסיון שלי. והניסיון שלי בשטח, בעבודה עם הלקוחות, אפילו לא קשור לעבודה בדקויות שלה, אלא לעבודה באמת ההתנהלות מול להביא לקוחות, לשווק את עצמך, למכור את עצמך. לא התבאשתי בכלום, לא התבאשתי מכלום. לא חשבתי שאני משפילה את עצמי, לא חשבתי שאני מבזה את עצמי. כי מה הייתה המטרה שלי? חדורת מטרה, רעבה לידיים. לידיים שיתנו לי, ואני אתאמן על עוד יד ועל עוד יד ועל עוד יד. אני מאוד מקווה שאת מבינה אותי את החשיבות להתאמן. אם את חושבת שאת תצאי מבית ספר, ואת עבדת בבית ספר על מודליסטית 2, 4, 10, ואת יוצאת הביתה, וזהו, אני פותחת שולחן, ואני מתחילה לגבות כסף, ואני מתחילה לעבוד, ויואו, וזאת לוקחת לך 3 שעות, ולזה זה מתקלף, ולמה מתקלף לי, וזה מתרומם לי, וזה נשבר לי. את יודעת הרי את העבודה, יצאת מהבית ספר, נתנו לך את הכלים, וזה באמת בהנחה שקיבלת את כל הכלים הנכונים. אין מצב שאת יושבת ואת אומרת לעצמך, יואו, זה לא מתאים לי, אני לא יודעת לעבוד, למה רק אני מטומטמת כזאת ואני לא מבינה? לא. כי ברגע שאת תתאמני, את תביני יותר, את תשתפשפי יותר, את תדעי את הזוויות. הרי מה זה ציפורניים? ציפורניים זה מוטוריקה עדינה. זה לדעת, לקחת את הפצירה, מאיזה זווית להחזיק אותה, להפוך לה את היד, אותו דבר עם הראש שיוף, מפה אני מתחילה, מפה, איך אני משאפת לק... אני זוכרת שהעליתי סרטון איך משאפים לק ג'ל. למה? כי את הכל אני לומדת גם ממכם. יושבת אצלי מישהי שבאה ללימודים ללק ג'ל, ואני רואה שהיא משייפת. לאט, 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 קטיקולה, עוד פעם לאט, לאט, לא, לא ככה, תעשי קטיקולה ואז טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, מלחמה, אין זמן, יש לך עוד 9 ציפורניים ויש לך עוד 5 לקוחות אחריה. אני מגמגמת, לשייף את כל הקטיקולה ואז במהירות, במהירות, במהירות. הדברים האלו נוצרים תוך כדי אימון. אז סבבה, הסברתי לך. או שאת ראית סרטון ביוטיוב שלי, של מישהי אחרת, הבנת איך עושים, אבל תכלס את צריכה לשבת ולעשות את זה. אם את לא תתאמני ואם את לא תעשי את זה, את לא תרחשי מיומנות, את לא תרחשי פרקטיקה, את לא תרחשי זריזות בעבודה. ואז מה קורה? את נלחמת בזמן עבודה. את גמורה כבר אחרי 2-3, את צריכה להתפרנס, את צריכה עוד לקוחות לפרוס לכל היום. ודבר הכי חמור והכי גרוע, לקוחה הזאת לא תחזור אלייך, היא לא תשב אצלך 2-3 לעבודה. לכן אני שוב אחזור ואחזור, ואני כשהתחלתי לשבת ובאמת לרשום לי את הנקודות שאני רוצה לדבר איתכן בסרטון הזה, אמרתי לעצמי באמת הוא נחוץ, באמת הוא נחוץ, ואז נתקלתי באמת בזכותה, באמת בזכותה, בתלמידה ש... היא גרה באזור חרדי, ואין לה, אין לה על מי להתאמן. אז היא מתאמנת קצת על בעלה, היא מתאמנת קצת עליה. זה לא עוזר, זה לא נותן שום דבר. היא גם צריכה לראות את הצמיחה, איך זה חוזר, ואיך הלקוחה חוזרת.
ואת הדבר הזה אני לא יכולה לפתור, אף מורה לא יכולה לפתור ולחפש מודליסטיות. ולכן חשבתי שאם יש עוד בנות כמוה שנתקלות בקשיים האלו והן חסרות ביטחון ואין להן את המיומנות ואין להן את הפרקטיקה, למרות שהן יודעות שהן צריכות להתאמן, אמרו להן שהן צריכות להתאמן, אמרתי אני חייבת שסרטון כזה יהיה בערוץ, באמת שתביני לעומק את החשיבות של להתאמן על הציפורניים של מודליסטיות. אני זוכרת בבית ספר שבו אני למדתי, זה היה לפני 15 שנה, וסידרו לי מודליסטית, לי ולעוד תלמידה שהייתה איתי. אני יד אחת, והתלמידה השנייה יד שנייה. ואני זוכרת שישבתי על יד אחת, וגם סיפרתי את זה כאן בערוץ, 5-6 שעות. על יד אחת. זה היה פשוט מטורף. ואני זוכרת שהלקוחות הראשונות, המודליסטיות הראשונות אצלי בבית, פשוט כל אחת שהייתה הולכת, אני הייתי יושבת ובוכה. ובעלי היה אומר לי, כאילו, מה יהיה הסוף? כל לקוחה, התפקיד, אני לוקחת ממנה כסף, אפילו אם זה סכום מינימלי, רק בשביל החומרים, רק בגלל שאני בתחילת הדרך. אני הרגשתי שזה גזל, אני הרגשתי ששילמתי כסף ואני לא יודעת לעבוד. אבל 50% מזה, זה בגלל שאין לי פרקטיקה ואין לי מיומנות. והצער שאני ישבתי בו ונלחמתי בשיניים בתחום הזה, אני לא רוצה שיהיה לך אותו. ולכן חשוב לי כל הזמן לחפור לך בסרטון הזה את החשיבות של להתאמן, להתאמן ולהתאמן ושוב פעם להתאמן על כמה שיותר ידיים בתחום הזה. עכשיו, אם את חושבת שזה מספיק, בואי אני אספר לך על הצד השני. הלקוחות שאת יושבת ומתמודדת איתם, במיוחד בתחילת הדרך, לא שהן לא נמצאות באמצע הדרך, אבל בתחילת הדרך במיוחד, א', כי הן צודקות, כי הרבה מאוד פעמים את יכולה לפצוע, את יכולה לשבת 3 שעות, את יכולה לעשות עבודה לא טובה, אבל בוא נגיד שפחות או יותר העבודה שלך טובה היא לוקחת זמן. לקוחה, יש לקוחות שההתייחסות שלהם אלייך היא כמו סמרטוט רצפה. אני מאוד מצטערת. יש לקוחות טובות, יש לקוחות מפרגנות, יש לקוחות מהממות, נחמדות, מפרגנות ברמות מטורפות, מביאות לך מתנות אפילו בחגים, משאירות לך טיפ. אבל יש קמצוץ של לקוחות שחושבות שאם הם שילמו לך את ה-50 שקל, את ה-100 שקל, הם קנו אותך. וההתייחסות שלהם זה לשבת מולך ולבזות אותך ולפעמים גם להשפיל אותך. אני רוצה להקריא לכם הודעה שקיבלתי בפייסבוק, הודעה פרטית שענתי העבירה אליי, ממישהי שכתבה לי, פשוט לא תמיד יש לי זמן לענות לכולן, וכשקראתי את ההודעה שלה, כל כך התרגשתי שיכולתי לעזור לה באחד מהסרטונים כאן ביוטיוב. אני כמובן לא אזכיר שמות, ו... אני כמובן לא אזכיר שמות, אבל תקשיבי לזה. היי רחלי, בוקר טוב. אני חייבת לספר לך מקרה שקרה לי אתמול, ואני חייבת לך המון תודה. בזכות סרטון שצפיתי בו, נשארתי חזקה. אז זה לא רק העבודה, את צריכה להתמודד גם מול לקוחות. ופה אני רוצה שאת תגיעי ללקוחה כזו, לקוחה כזו חוצפנית, כשאת עם ביטחון. ומאיפה יהיה לך את הביטחון? אחרי שתתאמני. בגלל זה אני רוצה לחפור לך בסרטון הזה, כי אני חושבת שסרטון כזה מאוד חשוב בערוץ כאן אצלי. אז ככה היא כותבת לי, את לא מבינה. התחלתי לעשות בתחום הקוסמטיקה לפני חודשיים, כמובן עברתי קורסים, תעודות והכל, הייתה אצלי לקוחה שלא הפסיקה לרדת עליי, להשפיל אותי על המריחה של הלק ובמכשור שמשתמשת וכל מיני. ניסתה ממש לרמוס אותי בכל דרך. ובסוף זרקה לי את הכסף על השולחן בזלזול, השאירה 10 שקלים פחות, אומרת לי גם זה לא מגיע לך, ועזבה מהמקום בעצבים, וזה אחרי שישבה, שתתה קפה, והתייחסתי אליה בנימוס. את לא מבינה
איך היא ניסתה להוריד לי את הביטחון, ובזכות סרטון שראיתי לפני שבוע שאת מספרת על תלמידה שלך אלינור שעברה את זה, הייתי חזקה ושמרתי על קור רוח ולא נתתי לה לצאת מבלי לשלם. ומסתבר שיום קודם הלכה לעוד מישהי חדשה בתחום ועשתה לה את אותו הדבר. אתן קולטות? זה סיפור אמיתי. אתן קולטות? אתן יודעות כמה סיפורים כאלו יש? יש לקוחות כאלו, הם קומץ קטן, תודה לאל, ויש לקוחות מקסימות שאין לנו איתם שום בעיה. אחת כזאת שתגיע אלייך, שאין לך פרקטיקה ולא התאמת, רומסת אותך, מורידה לך את כל הביטחון העצמי. את תשבי לפקוד, היו כאלו שפרשו מהתחום, רק בגלל זה קיבלתי גם הודעות כאלו, ויהיה לך מאוד קשה לקבל לקוחה חדשה יום אחרי, באותו יום, שאת כולך רועדת ונסערת ומתרגשת, כי את פוחדת ששוב מישהי תבזה ותשפיל. תשפיל אותך. סליחה, למה אנחנו צריכות לספוג את זה? למה את אמורה לספוג את זה? למה לא לשבת ולהבין שאת צריכה להתאמן? אני יודעת שאני חופרת, אני עושה את זה דווקא, אני עושה את זה בכוונה, כי אני לא רוצה שתגיעי לדבר הזה. מבינה? את מבינה אותי? כי זה חשוב לי. כי אני ישבתי ובכיתי, היא כבר לא ישבה ובכתה, כי היא צפתה בסרטון באחד הערוצים, אני כבר לא זוכרת שדיברתי על אלינור, שגם איזה לקוחה עשתה לה שם חבל על הזמן. לכן אני לא רוצה שזה יקרה גם לך. לכן החשיבות היא באמת, אם יש משהו שאני רוצה שתקחי מהסרטון הזה, פשוט תשבי עם עצמך ותגידי לעצמך, אוקיי, אני עוזבת את הכל, רחלי צודקת, אני מתחילה לחפש מודליסטית, לא מעניין אותי מאיפה תביאי אותם, זה לא מעניין אותי. תלכי למכולת, תלכי לחנות בגדים, תלכי לסופר, תלכי לפייסבוק, תלכי לאינסטגרם, תלכי למשפחה, לבני דודות, לחברות, לשכנות, לבעלך, תקחי את הידיים שלו, זה לא מעניין. את חייבת להתאמן. זה מה שאני רוצה שתקחי מהסרטון הזה. אז זהו, אני מאוד מקווה שהצלחתי ככה להעיר משהו, לעורר, ושאת תקחי את הדברים שלי ברצינות, למרות שחפרו לך, אבל אני חפרתי יותר, ובאמת תתאמני. ככל שתתאמני יותר, את תתקדמי יותר, ותוכלי להתפרנס בתחום שבחרת הרבה יותר מהר. לא תצטרכי לחכות הרבה זמן. כי ככל שיהיה לך יותר מודליסטיות, הפרקטיקה, המיומנות שלך בידיים, תגדל יותר. זה הכל מוטוריקה. זה הכל בולשיט אחד גדול. אין, בניית ציפורניים זה לא תורה מסיני. כל אחת יכולה להצליח. זה תלוי במוטיבציה שלך וברעף שלך לחפש עוד ידיים, עוד ידיים להתאמן עליהם ולהיות הכי טובה בתחום. מאוד מקווה שעזרתי ותרמתי לך גם בסרטון הזה, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. Open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, can't make